יחיה שבע בדד. עיר רבתי עם, כך קראנו מגילת איכה. וגם ראינו פרשת השבוע. איכה אשא לבדי תוכחכם ועשאכם וריבכם. אז אם אתה רואה איכה ישבה בדד, תדע לך שזה התחיל בתוכחכם ועשאכם וריבכם. אנשים רבים, אנשים מתווכחים, אנשים מגיעים לידי סכינה, שנאה ותחרות. אז זה ודאי מוביל את האדם לאיכה, לחורבן. כשאנחנו רבותיי רואים את עצמנו עם ריטואל קבוע, זה חוזר על עצמו לצערנו מדי שנה ושנה, מדי שנה קינה בליל זה מזומנה. עוד שנה ועוד שנה ועוד שנה, וכל פעם אנחנו מצפים ומייחלים. ואיפה זה? איפה המשיח שלנו? איפה הגאולה שלנו? מה, יש לנו תלונה על המשיח? המשיח לא בסדר, תשמע, הוא עסוק. יש לנו תנונה לבורא, תשמע, אין לו זמן להתעסק איתנו, אז הוא נראה, אם יהיה לו זמן, הוא ישחרר את המשיח. זה ככה? אין שטות יותר גדולה מזו. אין מישהו שמצפה לגאולה יותר מהבורא, או יותר מהמשיח עצמו. כי פשענו הוא נשא והוא מחולל מחטאותינו. המשיח כולו מלא פצעים, מלא צער מהעוונות שלנו. יותר מה שהעגל רוצה לנק, פרה רוצה להעניק. הרי אצל הקדוש ברוך הוא נאמר, ושב אדוני אליך את שיבותיך. מה זה בשב? השם שב. מה זה בשב? אומרים חז"ל, אמו אנוכי בצרה. כשעם ישראל בגלות, כביכול שכינתה בגלותה. זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא גואל את עצמו גם כן מהגלות. מי השם בכל הסיפור הזה? רק אנחנו. כל דור שלא נבנה בית המקדש בימיו, כאילו נחרב בימיו. כמה אנחנו צריכים לפתוח עיניים ולנסות לראות? האם שווים כל המריבות הללו שיש בינינו? כל הקנאה, כל השנאה, כל התחרות? על השטויות, על הבלים? ללמוד לוותר, רבותיי, ללמוד לוותר. לא ראיתי בחיים שלי, היה אומר כל הזמן הרב שטיינמן, כל החיים שלו זה היה שגור על לשונו. בחיים שלי לא ראיתי אדם שהפסיד מוויתור. אין דבר כזה. אין. ואנשים מפחדים לוותר, הוא מפחד שהוא יצא כזה קטן. הגאווה של בני האדם, גאוות אדם היא תשפילנו. למה מפחדים לוותר? מה, אתה תהיה קטן? מה, באמת מי שמוותר הוא קטן? רבותיי, מוותר הוא הגדול. הגע בעצמה, כל אחד ישאל את עצמו. תגיד לי, כשאתה רואה את הבן שלך, מי שעוד לא אבא, שיזכה בעזרת השם להיות אבא ולראות את זה. כשאתה רואה את הבן שלך, ששני האחים יש להם ביד איזה חפץ, איזה שוקולד, או לא משנה, משחק, מה זה משנה מה שזה? ואתה רואה שפתאום אח אחד מוותר לאח השני, ואומר לו, לא, כך. איזה גאווה ואיזה... וואו, אתה מרגיש בפנים כזה אוויר כזה שאי אפשר לתאר אותו. וואי, איזה כיף, איך הילד שלי מתנהג, איזה גדול הוא. למה אתה לא אומר? אה, ילד שלי לאף לאף, למה אתה מוותר לו? תן לו בוקס. ככה הוא אומר. לא, אתם יודעים למה? כי זה הבנים שלו. רבותיי, הקדוש ברוך הוא מסתכל עלינו מלמעלה. השם משמיים אל ארץ הביט לראות אש משכיל דורש את אלוהים. רבותיי, משכיל. מי זה המשכיל? מי זה המשכיל? אשרי משכיל אל דל. המשכיל זה אחד שמשכיל אל הדל. הוא יודע להסתכל על הדל, על הנמוך, על השפל, ולהגיד לו, כך. אני אסתדר. כך! אין דבר כזה, רבותיי, להפסיד מזה. אין מציאות כזו. קמצא ובר קמצא שעמדו על דעתם, כל אחד בפינתו הוא. כל אחד נלחם על, על, על מקומו הוא. זה לא רק החריב אותם. זה החריב הכל. זה לא רק שזה היה קמצא ובר קמצא, זה גילה למציאות של העם. מה אתם חושבים שבאמת בגלל שני אנשים נחרב הבית? זה היה רק גילוי להראות לך איך נראה, נראים פני הדור. גם הם היו אשמים. גם החכמים שהיו שם, על מה הוא אמר? הוא אמר, תראה, אלה ישבו שם, אף אחד לא צעק עליו. אני הייתי מוכן לתת את מחיר כל הסעודה, לתת את מנתי, את כל הסעודה, הכל.
ואלה יושבים שם מבלעים, לא יושב ידו מבלע, אף אחד לא אומר, בואי נה, גם, אתה יודע מה, אתה מוציא אותו, גם אנחנו הולכים. למה? כי זה היה המציאות של האנשים. המציאות הייתה כזאת שלא אכפת לי מהשני. העיקר אני יש לי מנה, מה אכפת לי ממנו? לא לדעת לוותר. לא לדעת לתת, לא לדעת להעניק. להיות כל הזמן בגדר של אני ואפסי עוד, כל הזמן להיות במציאות של עמלק, על מנת לקבל, רק אני, מה אכפת לי מהשני? רבותיי, זה עולם חרוב. כי אמרתי, עולם חסד ייבנה. רבותיי, הקדוש ברוך הוא לא סתם ברא את העולם שאני צריך אותך ואתה צריך אותי. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם בצורה הזאת כדי שיהיה בינינו אחדות, אהבה ואחווה, שלום ורעות. רבותיי, אני שואל אתכם שאלה הכי פשוטה בעולם. מה לדעתכם עכשיו, מלך? שיש לו מלא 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 כסף, לא חסר לו כמו חול הים. והוא הולך עכשיו ובונה לעצמו, אני יודע, איזה ארמון, שהוא צריך להכיל בתוכו את העבדים והמשרתים, אתה יודעים מה, והוא רוצה אפילו את העם שלו לשים בפנים. מה נראה לכם, איזה גודל הוא יעשה את הבית הזה? אין העניות במקום השירות, הוא יעשה את זה כמה שיותר גדול. רבותיי, בית המקדש קטן וצער מאכיל. וכמה מגיעים לשם כל שנה בעלייה לרגל? מיליונים. ואיך היו עומדים שם? עומדים צפופים ומשתחווים רווחים. זה לא הגיוני, זה רק נס. הכמויות שאנשים שעמדו שם. זה רק נס. ואני שואל, למה? מה הבעיה של הקדוש ברוך הוא לעשות בית מקדש ענק? הקדוש ברוך הוא פטרונו של העולם. זה לא עשיר, זה הכל שלו. זה כדור הארץ, הוא כמו גרגיר של מלח ממלחייה. ליד כל הגלקסיות. מה הבעיה לעשות את כל ארץ ישראל בית מקדש אחד גדול? אתם יודעים מה התשובה? הכי פשוט בעולם. הכי פשוט בעולם. אני לא רוצה בית מקדש של אנשים מפורדים ומפורזים. לא רוצה. אני רוצה בית מקדש של אחדות. אני רוצה בית מקדש שיבטא לא רק את עבודת השם, שזה הקורבנות, אלא את העבודה גם של בן אדם לחברו. כל התורה כולה, את בן אדם למקום ובן אדם לחברו. אם אין בן אדם למקום לחברו, אין בן אדם למקום. תבינו רבותיי, מי שלא או אין לו אהבת ישראל, זה לא שחסר לו אהבת ישראל, אין לו תורה בכלל. מאיפה אני אומר את מה שאני אומר? אולי אתה ממציא. בואו נעשה חשבון ביחד, תגידו אם אני צודק. הרי הקדוש ברוך הוא לא הסכים לתת תורה לעם ישראל, כל עוד לא יהיה, ויחן שם ישראל כאיש אחד בלב אחד. זאת אומרת, אם תבואו בלי אחדות, אני זורק אתכם מפה. הרי הקדוש ברוך הוא לקח את תלמידי רבי עקיבא, שלא נהגו כבוד זה בזה, והרג אותם. אתם יודעים כמה תורה הייתה בהם? אתם יודעים כמה תורה יכלה להיות לנו עד היום? תראו, רבי עקיבא כתוב אצלו, שהוא היה דורש על כל קוץ וקוץ שבספר תורה תילי תילים של הלכות. נו, ואיפה כל החידושים האלה שרבי עקיבא אמר על כל קוץ וקוץ? איפה הם? נעלמו. הם הלכו עם התלמידים שלו שנקברו באדמה. למה? למה כל זה הלך? עכשיו, תשמע, אני לא רוצה את החידושים, לא רוצה כלום. אם אין בן אדם לחזירו, לכו מפה. רבותיי, אם אין אהבת ישראל, אין תורה. התפילה לא שווה, הלימוד לא שווה, כלום לא שווה. אתם מבינים על מה אני מדבר? אין כלום. לא השבת, לא כלום. זאת אומרת, בן אדם יכול לחזור בתשובה, ובגדרות שלו נשאר פרע אדם, ראש חילוני, ראש קרימינל. והוא יכול גם להתגאות בזה. אני יכול לדבר איתי. תגידי, הלו, אתה מדומיין שאתה חזרת בתשובה. אתה אפילו לא התקרבת לקדוש ברוך הוא. אתם יודעים, פעם מישהו סיפר לי, אז כן, הוא לא מבין יותר מדי בדגים. לא מבין. אז חמיב אומר לו, חמיב מאוד אוהב דגים, אומר, אני בא אליך שבת, אז אני אוהב דגים. אז הוא אומר לו, תגיד לי איזה דג אתה רוצה? הוא אומר, אתה יודע מה, אם אתה יכול, תביא לוקוס. אז הוא הלך, קנה לוקוס. כשהוא בא, והוא אוכל את הדג, הוא אומר לו, איזה דג זה? הוא אומר לו, חמי, אני אתפלא עליך, אתה מלך הדגים, ואתה לא יודע שזה לוקוס? הוא אומר לו, לוקוס? זה אפילו לא שחה ליד לוקוס. שמעתם? גם, הוא לא צחה גם ליד לוקוס. אבל הבית שם עבד עליו, ראו לא מבין בדגים, מכר לו דג ששווה 20 שקל, ב-150 אמר לו לוקוס. הוא אומר לו, זה גם, אפילו לא צחה, לא עבר ליד לוקוס. יש אנשים אפילו לא עברו ליד הקדוש ברוך הוא. הוא אומר, אני עבד השם. הוא פרא אדם. הוא מטיל חיט איתו בארץ חיים, הוא מפחיד אנשים, הוא מציק, הוא מאיים. הוא... תגידו לי, מה אתם חושבים שפה בעולם הזה זה בדיחה? פה אפשר לעשות מה שרוצים.
הקדוש ברוך הוא יושב בשמיים, משחק, השם ינהג, למה? השם מסתכל. לראות יש משכיל דורש את אלוקים, יש מישהו כאן שאכפת לו מהקדוש ברוך הוא באמת, מהבנים של השם. איזה אבא רוצה לראות את הבנים שלו רבים? תגידו לי אתם. איפה ראיתם אבא כזה? איפה ראיתם אבא כזה שרוצה לראות בנים מפורקים, מפורדים? מה שווה התורה אם אין עימה? תגידו לי אתם, אם אתם היום רואים בני תורה רבים ביניהם, איך אתם מסתכלים על זה? זה נראה טוב או לא נראה טוב? תגידו את האמת. זה נראה הכי גרוע בעלי אדמות, זה מזעזע. רבותיי, אנחנו צריכים לדעת, עיקר העיקרים של התורה מתחיל בבן אדם לחברו ונגמר בבן אדם לחברו. אני אספר לכם סיפור מזעזע, מזעזע. הגאון מווילנה, רבותיי, גאון מווילנה, כשאתה אומר גאון מווילנה, אמרת פה משהו שהוא... אני לא יודע איך אפשר להכיל את זה. זה אדם ש... התורה שלו הייתה מפחידה. אדם שלא ביטל כמעט שנייה לבטלה, כל הזמן היה לומד. ואדם שהיה יודע כל הסודות, מלאכים, תקשיבו טוב, מלאכים היו באים ללמוד איתו, לגלות לו רזי תורה, והיה מגרש אותם. אמר להם, לכו, אני רוצה לעמול לבד. אנחנו יבוא להם מלאכים, שתפח שבו לעד, אנחנו נרקוד איתם. תביא את כולם. איפה כולם? תביא אותם. אין, הוא רצה לעמול לבד. הוא היה עמל, התורה שלו היה מפחיד. היה לו ידיעות מפחידות. והגאון מווילנה, תקשיבו טוב. יום אחד, הוא עלה על הגלה, וביקש בעל הגלה לקחת אותו למקום פלוני. בעל העגלה היה קצת מסתול, קצת עייף. עם העגלה שלו לא שם לב איך הוא נוסע, ונכנס לתוך שדה של גוי, ועלה לו שם על המילונים, על הבטיחים, על הבצלים ועל השומים. הגוי רץ, ודפק לגאון מווילנה בוקסים בכל הכוח שלו. מה אתה עושה? עכשיו הגאון מווילנה חטף את המכות ושתק. מה אתה מרביץ לי? מה אני העגלון? אתה רואה משחות אצל מי? אחד להגיד לו, הלו, הנה, הנה, הרי שלך לפניך, כך, כסח אותו, מה אתה רוצה ממני? שאל אותו אחר כך העגלון, תגיד לי, אחרי שהם עברו שם, והוא הסתדר איתו, ושילם לו על הנזק, והגוי העיף אותם משם. שאל אותו, הוא תגיד לי, למה לא אמרת לו כלום, שזה אני? אמר לו, תדע לך, המוסר את חברו לגוי. אומר, אתה רואה אותי, עם כל התורה שלי, חייב לבוא בגלגול של כלב. אומר, אתה רואה אותי, גאון מבין, הייתי חוזר בגלגול של כלב, כל התורה שלי הייתה עוזרת לי. אם הייתי אומר שזה אתה. מה? חבר'ה, אתם מבינים על מה אני מדבר? זאת אומרת, אתה יכול לעמול ולעמול ולהשקיע. פאף, אחד, בן אדם לחברו, אוף החוצה. אתה יכול לדפול, אתם יודעים איזה בעס הזה? אדם יכול כל יום להתאמץ. הוא קם ותקום בעוד לילה, והוא עושה תיקון חצות. והוא הולך למקווה, והוא עושה בחיות ותפילות, והוא שוכב בין נמלים אדומות עוקצות אותו, הוא עושה גלגולי שלג. תראו כמה טרחת ריח האדם, ויושב ועמל מבוקר עד ליל בתורה, ושומר את עינה ואוזניו. פעם אחת, עכשיו אני מכל מה שאמרתי, זה אפילו לא בדיחה ליד הגאון מווילנה. פעם אחת מסרת יהודי לגוי, אתה חוזר בגלגול של כלב וזה לא עוזר לך כל התורה שלך. מה כתוב פה? אני אומר לכם, זה מילים שצריך להשתגע מהן. אנחנו פשוט, הלוואי והיינו בכלל מחשיבים את העניין של אדם לחברו, כאילו, אנשים, אומרים לך, זה מצווה, תעשה דאורייתא, פחדים מהשם. חבר שלך, למה מי הוא? מי הוא, מי הוא, תגידו מה זה, השם אמר, כמו שציווה אותך לנענע לולב, ציווה אותך גם לכבד את חברך. מי שציווה אותך להניח תפילין, ציווה אותך גם לא לגנוב. מי שציווה אותך להתעטף בציצית, לשים ציצית ועשו להם ציצית, ציווה אותך ביומו תיתן שכרו ולא יבוא עליו השמש. מישהו עבד אצלך, לא שילמת לו עד הלילה, עברת עליו מן התורה, בדיוק כמו שאכלת חזיר. הוא היום עבד. זה היה עבודה יומית, אתה חייב לפני שיורדת החמה, יורדת השמש, לשלם לו. אם לא עברת איסור דאורייתא, ואם שילמת ביומו תיתן שכרו, קיימת מצוות עשה מדאורייתא. רבנו אריה אומר על המצווה הזאת לשם ייחוד. שם ייחוד? אנחנו רגילים לעשות לשם ייחוד רק על איזה מצווה. על אתרוג, על דברים בין אדם למקום. בין אדם לחברו לשם ייחוד, למה מי הוא בכלל? זה לא למה מי הוא, זה למה מי הוא. מי הוא? הוא אמר ויהיו ציווה ביעמוד. מי אמר לכבד את השני? מי ציווה על כך? מי? רבותיי, אנחנו צריכים להבין, יש לנו בעיה בסיסית עם העניין הזה.
אתה שומע אנשים, למה מי הוא, למה מי הוא? מה זה למה מי הוא? מי עומד מאחריו? הוא. כי שומע אל אביונים השם. רבותיי, שאנשים מתעללים במי? באנשים מסכנים. כי הוא יודע, רש"י אומר, למה אנשים, התורה כל כך הזהירה על יתום ואלמנה? אומר רש"י, כי היתום אין לו אבא. אז אנשים מרשים עצמם להתעלל בו, יודע שאין אבא שיעזור לו. אלמנה כולם יודעים אל הבעל. אומר הקדוש ברוך הוא, אני אביא יתומי ודיין אלמנות. אתה לא שומר עליהם, אתה מזלזל בהם בגלל שאין להם אבא, אני אבא שלהם. איתי יש לך עסק. מה זה הקטע הזה? למה תמיד אנשים אוהבים לפגוע בחלשים? תראו אצל בעלי החיים, זה ככה עובד. מי שחולה או פצוע, הורגים אותו. תראו באקווריום, אצלי בדגים. אוי ואבוי לדג שירס סימני סטרס. כשהוא מגיע, 3 דקות אתה רואה אותו מת. כולם באים עליו. בתעס אדם כדגי הים, אומרת הגמרא במסכת ברכות. בתעס אדם כדגי הים. מה קשור אדם כדגי הים? במה אדם דומה לדג? אומרת הגמרא, מה דגים קטן בולע את הגדול, גדול בולע את הקטן? אף בני האדם גדול מנסה לבלוע את הקטן. מה זה קטן? לאו דווקא קטן, קטן. קטן תמיד מנסים לבלוע. קטן, רבותיי, זה גם אחד שמראה את עצמו חלש. מפרקים אותו. זה מה שאנחנו צריכים להיראות. ככה אנחנו צריכים עמו של אלוקים להיראות. במקום שכל אחד ימסור נפש למען טובתו של חברו, יהפוך את העולם כדי לעזור, אתה מחפש? לעקוב? כל אח עוקב את חברו? אנשים מתבטאים היום במילים, הוא כבר לא אומר גונב. וואלה, נראה לי, אני אביא לו איזה עקיצה. הוא עוקץ, עוקץ והנעקץ והמזבח. טבח שמו לעד, הוא מביא עקיצות. תגיד לי, מה נראה לך שהקדוש ברוך הוא יושן? שהקדוש ברוך הוא עזב את הארץ? שהשם לא מסתכל? אמר נבל בני בליבו אין אלוהים. ולכן השחיתו, התעיבו עלילה. אתם יודעים למה אנשים משחיתים? כי הוא אומר אין אלוקים, הוא חושב שלא רואים אותו. רבותיי, עין רואה ואוזן שומעת וכל מעשיך בספר נכתבים. רבותיי, כל כך הרבה דם נשפך. אומר החפץ חיים, תדע לך שהאבון הזה של לשון הרע החריב את הבית, ואבון לשון הרע גורם לשפיכות דמים. אנשים מדברים אחד על השני, זה בין קלה לחמה, זה בין גיסה לגיסה, גיס לגיס, אח לאח. שכנים, חברים, בעבודה, בבית הכנסת. הגבאי הזה, הגבאי הזה, הגבאי הזה. אח שלי, היית גבאי פעם? היית פעם גבאי? לא, נכון? אני מתפלל עליך שלא תהיה גם. אתה יודע למה? תתפלל השם שאף פעם לא תהיה. כי ידי חובת ציבור בחיים שלך לא תצא. מה שלא תעשה לא טוב. כוון את המזגן על 24. ימח שמו הקמצן הזה, אני נחנק. שים על 22. ימח שמו, תפס לי את הגב, שיתפס לו המוח. עכשיו אני שואל לך, מה אתה עושה? יש פה בית הכנסת כל אחד עם פרצוף אחר. פרצופיהם שונים, דעותיהם שונות. עכשיו אתה לא יודע מה לעשות. אתה לוחץ לכפתור, זה מקלל אותך. אתה לא צריך לכפתור שני, הוא שום מקלל אותך. בוא נכבה את המזגן, כולם מקללים אותך, אתה מת היום. מה עושים? בואו ספרו נא לי, ידידיי, מה אתה עושה במקום האיש הזה? אתה יודע מה היית עושה? בדיוק כמוהו. אז למה אתה שונא אותו? רבותיי, אני רוצה לומר לכם, לצאת ידי חובת ציבור זה לא. מישהו פעם אמר אצל אשכנזים, אתם תראו בשבת הם מברכים, הם עושים מי שברך, וכל העוסקים עם הציבור המקום ירפא לכל מכותם. תדעו לכם, אתם יודעים למה? רק מכות מקבלים. מציבור בחיים לא תקבל טוב, רק מכות. על מה שעשית טוב זה מובן מאליו, מה שעשית רע ימח שמך. חתם סופר, רבי משה סופר עליו השלום, שענק שבענקים, כשהיה משחרר את התלמידים שלו מהישיבה, היה נותן לכל אחד, רצה ללמד אותם, נותן לכל אחד ביד חבילה של חצץ. מה זה הרב? זה זכר לחורבן? אמר להם, לא, אני רוצה לומר לכם שתדעו, כי אחרי שבן אדם קיבל טובה ממישהו, זורקים עליו אבנים. ואני עשיתי לכם טובה, אני מפחד שזרקו לי אבנים גדולות, לפחות קחו את זה. אם אתם רוצים לזרוק עליי שזה יהיה קטן, תשברו לי את הראש. אתם שמעתם? זה מצחיק, אבל כואב, פשוט מזעזע. כל אחד מאיתנו צריך לדעת להעריך את מה שהשני עושה. הוא עשה משהו, כל הכבוד לו. הוא גבאי, תגיד לי, הוא בא לפניך לבית הכנסת. רק היה צריך להגיד לפניך 5 דקות, זה תירך? כן. הוא היה צריך להדיק את האורות, לדאוג לשעון שבת. אם פעם אחת הוא שכח את שעון השבת, ופתאום בשבת בבוקר המזגנים לא נדלקים, איפה כל העיניים מופנות מיד? מה? מה?
תגיד לי, מה אני אלוקים? תגיד לי, האנוכי הריתי את העם הזה, מה אתה רוצה מהחיים שלי? עשיתי טעות, אוקיי. אבל כשעשיתי טוב, אף פחד לא בא להגיד לי, וואלה, מסכן היה דלוק, אין עליך. למה? כי זה מובן מאליו. יש לנו, רבותיי, בעיה בסיסית עם עצמנו ועם החברה לנסות להבין איך מוח של בן אדם עובד. אתה יודע להתלונן? תדע גם להגיד תודה. אתה יודע להתלונן? לא, אל תתלונן. תדע גם לדון לך בזכות. אולי הוא שכח. אולי הייתה לו איזה בעיה. אולי היא הרבה יותר יפה מהמציאות של החיים של היום. העולם היום, תסלחו לי, מכוער. תשאלו את כל המבוגרים שמנחים יגידו לכם, עם כל השכלולים, עם כל הטכנולוגיה, העולם הולך ומתחער. למה? בואו שתקלו. מי ראה בפעם האחרונה ילדים שחקים בחצר? בעזה. בעזה יש. או בעזה או בבני ברק. באזורים חרדיים או ערבים, אחד משניים. גם הערבים התקלקלו. אבל אנשים, ילדים, עוד מעט הילדים ישכחו את המושג תופסת. מה זה תופסת? מחבואים. מה זה מחבואים? תגיד היום לילדים דודס. מי זה? מי זה דודס? תגיד להם שלוש מקלות, תגיד להם שטחים, תגיד להם פורפרות, תגיד להם גוגויים. יש ילדים לא יודעים מה זה גוגויים בכלל. מה זה גוגויים? הירושלמים היו אומרים אג'ויים, ואלה אומרים גוגאים, ואלה אומרים גוגויים. כל אחד בעירו הוא, אבל כולם, הצד השווה שבין כולם, כולם שיחקו גוגויים. כל אחד עשה פסקים, פסקיות. היה לנו משחקים שטחים, היום משחקים מדרכות. הרחוב היה הומה. היום הילדים לא יודעים כלום. שלום אדוני המלך, שלום בני יקרים, מכאן הייתם, איפה הייתם ומה עשיתם? 1, 2, 3 דג מלוח. אתם רוצים שנספור לכם את כל המשחקים שלנו בחברה? מלא, מלא, מלא. טלפון שבור, טלפון תוקן, טלפון חרבט, לא יודע מה לא היה. עולם מלא. אני אומר לכם, היינו יושבים, אוטומטית היינו מתחילים לדברים. היום ילדים לא מדברים להם, יכולים לשבור אחד לשני? ילד, טבע. אתם יודעים מה זה? לא זז. מישהו סיפר לי, הוא אומר לי, אני רואה את הבן שלי, וחבר 31 ליד השני, ואני רואה שככה, אמרתי, מה אתה עושה? הוא אומר, אני שולח לו הודעה. פועה שלמה. אני אומר לכם, כשאנחנו גרנו בבית, אתם יודעים איזה בית גרנו? בן פורת יוסף, 12 אחים ואחיות, בדירה, בהתחלה שהיינו, ההורים שני היו גרים, אז היה 10, אני עוד לא, אמנם עוד לא הייתי שם, אבל היו גרים בדירה של שני חדרים, 10 ילדים ושני הורים, 12 אנשים. יותר נכון 13, בדיוק אחרי שאני נולדתי הם עברו לשם, איפה שאני הייתי. אותי כבר באתי כביכול לבית גדול. היום זה בית מספיק לשלושה אולי. היו להורים שלי 4 חדרים, עד היום זה אותו בית שאבא שלי נמצא שם. סלון ועוד 3 חדרים. ושם היינו 12 אחים ואחרים, ולפני זה היה 2 חדרים. אני הייתי ישן עם אחי ראש זנב. אני יושן בספה בסלון, ספה, זה ספות כמו של היום. זה ספה שאתה שוכב ואתה נופל על הצד, לתוך הבור, יש כזה בור בצד, בפינה, ואתה בפנים כמו, כאילו שם אותך בתוך, איך קוראים לזה, לחמנייה, ואתה הנקניקייה. ככה היינו ישנים. התלוננתי פעם, זה היה המציאות, מזגן. השתבח שמו לעד, חום, קור, לא היה לנו לא תנור ולא חימום, לא היה כלום. ומה אני רוצה לומר לכם? אני הייתי יושן מאחורי אחי, האצבע של הרגש לו, אח שלי הוא ענק, אח שלי רמי הוא גבוה, האצבע של הבוין של הרגש לו הייתה בתוך האף שלי. אני עד עכשיו זוכר את הריח של האצבע של הרגש שלו. אני לא אשכח בחיים את זה, ואני רוצה להגיד לכם, לא היה את האצבע שלו באף שלי, לא הייתי נרדם. תרגלתי לריח. אני רוצה לומר לכם יותר מזה, אנחנו היינו כל כך צמודים, אני והוא, אם אני הייתי הולך פעם לטייל לאיזה מקום, לאיזה טיול, לאיזה סרט שלקחו אותנו בתור ילדים, הייתי סובל. למה? הייתי אומר, לא הייתי נהנה. איך רמי לא איתי? אני לא נהנה כי חסר לי, כי למה הוא לא רואה את זה? היום, אחים? לא טוב שהוא לא בא, לא די כזה. תורידו אותו מהווריד, יושב לי בווריד, יאללה, שקט, שקט. היום תראה ילדים, כל אחד יש לו חדר. ואם מישהו יעיז בר מינן להיכנס לחדר בלי רשות ירחם השם ישמור ויציל, הוא עבר על איסור דאורייתא.
מי היה בחדר שלי? ירחם השם. תגידו לי רבותיי, זה נראה לכם אחים? זה החיות? אולי חיות. רבותיי, אצלנו בבית היה מיטה קומותיים, היינו משחקים מלחמת קריות בלילה, פום, פעם. איך שההורים באים? עושים את עצמנו יושנים, יוצאים, פעם, פום, פעם. אני הייתי לובש את הנעליים של אחי, ואני לובש את הנעליים שלי. הייתי לוקחת את המכנסיים, ולוקחת את המכנסיים. אחותי הייתה לוקחת להיט את הנעליים. אני לא זוכר שפעם היה דיבור בכלל. למה נגעת לי? למה נגעת לי? לכולם היה כאילו, הכל ביחד. היה אחווה. היום רבותיי, אתה רואה בית, אחים ואחיות, ניכור מוחלט. מי נגע לי במשרק, במברשת? מי נגע לי בנעליים? מי נגע לי בגרביים? מי היה פה? תגידו לי רבותיי, זה נראה לכם אחים ואחיות? הקדוש ברוך הוא לא רצה כזה בית. שימו לב רבותיי, היום בתים מפוארים, כל ילד חדר, תראו איזה ניכור. ושמעו, תראה, נשים אתכם בכזה מרחב. איפה ירגישו את האהבה? עומדים צפופים ומשתחווים רווחים. מעולם לא אמר אדם צר לי המקום שאלין בירושלים. אתם יודעים מה הפירוש? לא כתוב שלא היה צר לו. הוא לא אמר, היה צר לו. מה, עלינו לא היה צפוף? היה לי צפוף. אני ואחי. אבל לא חשבתי שיש מציאות אחרת. מה זאת אומרת? ככה יושנים. יושנים עם אצבע בתוך האף. מה זאת אומרת? זה הוראות השימוש. אז מה? חשבתי שם. לא הבנתי שיש משהו אחר כאילו. אתם מבינים? היום, כשאדם יודע שאפשר אחרת, פה מתחילה הצעה. ככה זה. ככה זה, אני יכול לרזום עם זה. נכנסת לעניין שאתה חושב שיש כבר משהו אחר, פה אתה בצרות. אמר הקדוש ברוך הוא, חביבי, אני לא רוצה בית גדול. אני לא רוצה, אני יכול לעשות בית ענק, אבל זה לא ייצור. מעולם לא אמר אדם צר לי המקום. לא שלא היה צר, היה צפוף. אתם יודעים מה זה עומדים צפופים? יש אומרים שהפילת צפופים, פרושות דבר צפים. מרוב שהיה לחץ, אתה רואה אנשים באוויר. הוא עושה ככה עם הרגל, הוא עומד באוויר. אבל כשהוא משתחווים, פתאום היה נהיה נס, נהיה רווח. ואף אחד לא אמר, בואי נה, לא בא יותר, אני אומר לך שיגעו אותי. איזה דבק, כולם עליי. אתה שומע אנשים לפעמים, אתה יודע איזה דבק? שום מילה. לא היה שום מילה, לא היה שום תלונה. כולם באו על סיפוקם. הם באו, אתם יודעים מה אומר רבי חיים מוולוז'ין? תקשיבו, הוולוז'ינר. מה אומר הוולוז'ינר, רבה? תשמעו מה אומר רבי חיים מוולוז'ין, תלמידו של הגאון מווילנה. הוא אומר, מעולם לא ניצחה רוח את העשן של אש המערכה. הוא אומר, מה פירוש? הוא אומר, בוא נגיד את זה קצת בדרך דרש, לא בדרך הפשט. פשט כן, אתה רואה את העמוד, הרוח לא מזהה אותו, עומד כמו מקל. הוא אומר, מעולם לא ניצחה הרוח. הוא אומר, הגשמיות של העולם הזה לא הצליחה לעקור מהאדם את האש שהוא ספג בירושלים. אתה עולה לירושלים, רבותיי, שם כתוב, למען תלמד להיראה את השם אלוקיך. ויש מצווה להביא את האנשים, הנשים והטף. חז"ל אומרים, אם גדולים באים, קטנים, למה באים? ליתן שכר למביאיהם. איזה שכר? יראת שמיים. ילד קטן רואה מעמד של ארצי, של מעמד של בית המקדש, רואה את כל הקדושה שהייתה שם, רבותיי, הוא חוזר הביתה עם מטען שאי אפשר להזיז אותו. הוא דבוק באלוקיו. רבותיי, אתם יודעים כמה חסר לנו ברוחניות? יש לכם מושג? יש לכם מושג, רבותיי, מה היה לפני 50 שנה, 40 שנה? לא היה, אם היית רואה יהודי לא בוכה בתשעה באב, היית אומר, לא יודע, איך הוא לא בוכה? היום רואים מישהו בוכה? כנראה חזר לו המשכנתא, מסכן. ממש. הם לא יכולים להבין בכלל שיש משהו. מי חושב על ירושלים? רבותיי, אתם מבינים מה היה לפני 100 שנה, 200 שנה? יש לנו מושג. רבי אברהם המלאך, היה במשפחת רוז'ין, לחסידי רוז'ין. רבי אברהם המלאך קראו אותו. היה פעם אחד, אמר, מה זה המלאך הזה? אומרים, מלאך, מלאך. יש דבר כזה, מלאך, אני רוצה לראות. הוא הלך, איפה הוא הגיע? בליל תשעה באב. הוא ראה אותו יושב לארץ, בליל תשעה באב. איך שפתחו את הקינות, הוא התחיל לבכות. הוא מנסה לראות אותו, אם הוא מפסיק לבכות, הוא רואה שלא מפסיק לבכות. הוא רואה את השלולית שלו לידו, השלולית גודלת, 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 ומתרחבת. הוא רק בוכה. נגמרה התפילה, הוא ממשיך לעקוב אחריו. הוא רואה שהוא עדיין ממשיך לבכות. הוא לא החזיק מעמד, הוא הלך לישון, הוא קם בבוקר אותו באותה תנוחה. עד מוצאי תשעה באב, הוא היה אותו דבר. אמר, עכשיו אני מבין שזה מלאך. מלאכי שלום מר רבקיון, עכשיו אני מבין מה זה. איבדנו רגשות. רבותיי, נהיינו חוספסים גם האחד לשני, גם בן אדם למקום. איפה התפילה שלנו? איפה התפילה שהייתה פעם?
איפה התפילות שהיו פעם? איפה התפילות שלנו? התמימות הזאת, החמימות הזאת, אהבת תורה, אהבת ישראל, הנתינה הגדולה הזאת, הלב הענק הזה. אין צרות עין במה שיש לשני, שמחה בשמחתו של השני, ולהבדיל חס ושלום צער בצערו של השני. רבותיי, זה דברים שזה עולם הולך ונעלם לצערנו. וכל זה בגלל חוסר הקדושה שלנו. אתם יודעים, היה אחד הגדולים ששאל שאלה גדולה, הוא אומר, הגמרא במסכת שבת אומרת, אם ראשונים כמלאכים, אנו כבני אדם. ואם ראשונים כבני אדם, אנו כחמורים ולא כחמורו של פנחס בן יאיר. הוא אומר, תגיד לי, מה, באו לייאש אותנו? שמעו חבר'ה, אנחנו חמורים. בואו נתחיל לעשות אייה, וזהו, נלך הביתה. מה זה? זה מה שבאו להגיד לנו, שאנו חמורים? אז בואו נלך הביתה. בפרשת שבוע היום, בהפטרה, אתה שומע, גם כן אומרים לך, תשמע, ידע שור קונה, הוא חמור רבוס בעליו ישראל, הוא ידע, חמור יותר טוב ממך. בא עכשיו הגמרא אומרת, שמע, חמורים יותר טוב ממך. זהו, נלך לך לעשה ולהתראות. מה אתה רוצה שנעשה? הוא אומר, לא. הוא אומר, הפשט הוא כזה, זה אדרבה, זה בא לחזק אותנו. הוא אומר, גם כשתראה שהראשונים היו כאלה גדולים, כאלה ענקים, זה היה ראשונים. אז הם היו כמלאכים, אז אתה כבן אדם. את תדע לך, אבל הם ראשונים כבני אדם, אז אנחנו כחמורים. זה בא לי, לא לייאש אותך, להגיד לך, שהשם גם את העבודה הזאת הפשוטה מקבל. אפילו שאנחנו מתפללים והראש שלנו כביכול איננו. אבל רבותיי, כל אחד מאיתנו כן צריך לרצות לקנות את הרגש שבעבודה, שבין אדם למקום ושבין אדם לחברו. שבין אדם לחברו. לדעת לתת לשני תחושה של שווה. לתת לשני תחושה של שהוא עשה משהו. כל הכבוד לך, לטפוח לו על השכם. לדעת להודות. זה דברים, רבותיי, שאם לא נעשה אותם, אנחנו נהפך להיות חלילה בר מינן בגדר חיות. אתה הופך, כשאין מידות אין כלום, תדעו לכם. אם אין מידות אין תורה, אין שום דבר. דרך ארץ קדמה לתורה, זה לא איזה מאמר יפה לקרוא אותו בין שבועות, פסח לשבועות. לא. דרך ארץ קדמה לתורה זה כפשוטו. אין דרך ארץ, אין תורה. אין מציאות כזאת. תורה זה לא משהו שלומדים אותו וזהו, וזה עוד איזה חוכמה. אוי ובוי. אוי ואבוי, זה עוד חוכמה? חוכמה בגויים תאמין, תורה בגויים אל תאמין. מה המיוחד בתורה? שם אני צריך מידות. ומידות רבותיי זה עבודה, זה קשיים. זה מישהו זרק לי מילה, זה מישהו יזיק לי, אני יכול להחזיר לו. ואני יודע, השם אמר לו כלל. ואני יודע להתגבר, ואני יודע לשתוק, ואני יודע לוותר, ואני לא פרייר. כי המילה פרייר זה מילה לא קשורה ליהודים בכלל. המילה פרייר זה מילה של גויים, זה גרמנים המציאו את המילה פרייר. אין מילה כזאת בעברית. אם ניקח את המילה פרייר, רבותיי, אפשר לקחת את כל התורה לשים בגניזה, חס ושלום. בוא נעשה חסד, מה אתה פרייר? בוא ניתן צדקה, מה אתה פרייר? אז גמרנו את התורה. מה זה פרייר? עבדתי על כסף, עבדתי עליו. אתה זורם עכשיו 1,000 שקל, בוא נעשה חשבון, אתה מרוויח 50 שקל לשעה, תרמת 20 שעות עבודה. למה שאני אעבוד בחינה? תגיד לי, למה אני צריך לעבוד בשבילך? מפה אני אתן לך כסף? אני פרייר שלך? למה אני צריך לבוא לדחוף לך את האוטו? היום זה כבר שייך לנחלת העבר, מי דוחף מכוניות היום? אבל פעם שעוד היה מכוניות, אני יודע מה, עם גיר רגיל, והוא נתקע בלי מצבר, לך תחוף אותו, יורד גשם ואתה כולך מזיע, ויורד עליך מים, ואתה דוחף אותו, והוא יושב בתוך האוטו מבסוט, מרים את הקלאץ', תחוף! תגיד לי, מה אני חמור של אבא שלך? לך לעזאזל עם האוטו שלך. תקנה אותו חדש, מה אני עבד שלך? מה אני פראייר? נגמר העולם. לא, אני יודע מה זה מצוות עשה מדאורייתא של פריקה וטעינה. אני מבין שזה דבר גדול. רבותיי, אם נתייחס לתורה כמו שאנחנו מתייחסים לדם וחברו, אוי ואבוי לנו. מה אני פרייר לקום בבוקר, אני אחתפילין? אתה יודע איזה טעים המיטה עכשיו? אתה יודע איזה קרי טח שלי? בחורף בכלל, אתה שומע את הברקים? עכשיו זה רק התחלת דגאולה. אתה יודע שאתה שומע את השגשם, אתה שומע פאפאם, והקרית מה זה עכשיו נהיית הכי רכה בעולם. מה שבלילה נלחמת איתה, עכשיו היא כבר התיישבה טוב, אתה... 5 דקות. מה נפרא לקום? בזורת השם, התפלל מנחה 2, ערבית 3, יום 6, התפלל כל השבוע. נראה לי הפעם אני אלך על כיפור בשביל כל השנה. מה אתה אומר? מה נפרא? בוא נגמור עם זה! רבותיי, אני רוצה לומר לכם, אין כוונתי להצחיק אף אחד. אני רוצה שאנחנו נתבונן. אתה לא פרייר, כי אין מילה כזו. כי אם אמרת את המילה הזאת, קח כל התורה, שים אותה בגניזה. זה כפירה המילה הזאת. לתת
זה גבורה. לתת זו גדולה. לוותר זה תעצומות נפש. הקדוש ברוך הוא עשה את דוד המלך בגלל שהיה פרייר חס ושלום, ואמר פעם, אתם יודעים, יש מכוניות, כתוב להם נחמן מאומן. אז פעם ראיתי אחד מהבול, כתב על האוטו שלו, לאף מאולף. אתה רוצה להראות, אל תהיה לאף, אל תהיה פחדן. כל המילים האלה, לאף, רבותיי, זה כל זה מילים של גויים. אנחנו צריכים לדעת, אני לא גוי. דוד המלך נהיה רגל רביעית למרכבה, ברגע שהוא היה הכי פרייר בעולם, כביכול, לפי שיטתם. מה הוא עשה? יש לו את כל הרשות, רבותיי, להרוג אותו. הוא מלך. מי שמוריד מלכות חייב מיתה. מוריד לו את הראש, יש לו גם מצווה. והראיה, שהוא שמר לו את זה. דוד המלך לא שמר לו את זה בתור תינה. דוד המלך לפני שנפטר קרא לבנו שלמה ואמר לו, יא חביבי, תקשיב טוב מה אני אומר לך. יש פה שתי אנשים שחייב לטפל בהם. למה? אם לא, הם לא יגיעו לגן העדן, הם יכולים לסבול בעולם הבא. שמעי בן גרה, כללה נקללה נמרצת, נמרצת, ראשי תיבות, נואף, מואבי, רוצח, צורר, תועבה. נואף, אתם יודעים איזה מילים למלך? ליד הסנהדרין, ליד אבישי בן צרויה ויואב בן צרויה. אבישי בן צרויה אומר לו, אדוני המלך, תן לי רשות ואני אלך ואעביר את הראש של הכלב המת הזה. מה דוד עונה לו? מה לי ולכם בני צרויה? צרויה זה הייתה אחותו של דוד, זה בן אחותו. יואב בן צרויה, אבישי בן צרויה, זה בנים של אחותו של דוד המלך. אבל תן לי רשות שנייה, אני מוריד לו את הראש. אלה בשנייה מורידים ראש, אתם יודעים, אתה לא אומר סופר, אומר ג'ב קורבינזון, הראש למטה. אתה רואה את הראש לא מתגלגל. דוד המלך אומר לו, מה לי ולכם בני צרויה, והשם אמר לו כלה. רבותיי, אתם יודעים איזה תעצומות נפש זה? זה לא סתם אדם ברחוב, מישהו בא, אמר לך, נועף, מואבי, רוצח. וואלה, לנו יגידו דבר כזה, אתה תרדוף אחריו עד הבית. דוד המלך, מלך, תראו לכם רב, עומד פה עכשיו גדול הדור, מישהו אומר לו, יא נועף, יא... וואו. דוד המלך, רבותיי, דוד המלך. ודוד המלך, רבותיי, זה אדם שהוא נולד לכוכב מאדים, הוא ג'ין, הוא אדום, כל כולו אדמוני, יצר הרציחה נמצא בתוכו. והוא אומר לו, אדוני, אתה לא נוגע בו. השם אמר לו כלל. באותו רגע נעשר דוד המלך רדגל רביעית למרכבה. לא כשהוא כתב תהילים ולא כשהוא ישב ולמד כל הלילה. דוד המלך לא היה יושן בלילות. גמרא מסכת ברכות, תסתכלו שם. מה הגמרא אומרת? כינור היה תלוי מלמעלה מראשותיו של דוד המלך. כיוון שהיה מגיע חצות לילה, היה מנגן. חצות לילה אקום להודות לך על משפטי צדקך. שמרה נפשי כי חסיד אני, ריבונו של עולם לא חסיד אני, שכל מלכי מזרח ומערב קמי בארבע וחמש שעות, ואני חצות לילה אקום להודות לך, לא חסיד אני ריבונו של עולם, שכל מלכי מזרח ומערב ישנים להם על מיטותיהם, ואני ידיי מלוכלכות בדם שפיר ושליה, להתיר אישה על בעלה, לא חסיד אני, כל זה לא גרם לו עדיין להיות, עם כל זה שהוא מלך ויכול לנהוג בשיא השיאים של התפנוקים והתענוגות, והוא לומד תורה בלי הפסקה, עדיין זה לא מספיק. אתם יודעים מה גרם לו? רק התגברות אחת. שהוא היה הכי פרייר לשיטתם של הפריירים הגדולים. הוא היה הכי פרייר בעולם, והוא נתן למישהו לקלל אותו ויכול להוריד לו את הראש, וזה, הוא מקיים מצוות עשה מן התורה. והוא שומר לו את זה! כי הוא מרחם על... אל תחשבו ששימי בן גרה זה היה סתם בן אדם. שימי בן גרה, רבותיי, היה רבו של שלמה המלך. איך שלמה המלך? היה חכם או לא, אה? אתם לא זוכרים כמה חוכמה ותורה הייתה בשימי בן גרה. וחז"ל אומרים לעולם ידור אדם במקום רבו, לעולם אל ידור אדם במקום שאינו מקום רבו. למה? שהרי כל זמן ששמעי בן גרה היה קיים, שלמה המלך לא נשא את בת פרעו. איך שמת שמעי בן גרה, נשא בת פרעו. הוא פחד ממנו, עשה לו חשבון. שמעי בן גרה תלמיד חכם עצום, לא תחשבו איזה פרייר. והוא מקלל את דוד. דוד המלך, תראו איזה צדיק. הוא לא מחפש נקמה, הוא מבטיח לו, אני לא אגע בך. לפני מותו הוא קורא לשלמה, אומר לו, תדע לך, אתה ידעת אשר עשו לי. מי? שימי בן גירה ואבנר בן נר. מה הם עשו? זה הרג שני שרי צבאות ישראל, הרג את עמסה בן יתר, והרג את שר הצבא של שאול, איך קראו לו? נו, מה ברח לי השם? תעזרו לי, שכחתי את השם. אבנר בן נר. הוא הרג אותה. אז אתה תוריד את צבאתו בדם שאול. וגם מי? שמעי בן גירה. והוא כללה לי כללה נמרצת. והורדת את צבאתו בדם שאול. למה? הוא יגיע לשמיים, לא יהיה לו תקנה. אני לא יכול להרוג אותו כי נשבעתי לו. ואני לא יכול להרוג אותו כי אני גם ייראה כי אני רוצה להתנקם בו. אתה תוריד את צבאתו כדי שיוכל להגיע לעולם הבא. תראו, דוד המלך דואג לעולם הבא של מי? של השונא שלו. תבינו על מה אני מדבר. דוד המלך, רבותיי. דוד המלך. זה אדם שלא יודע מה זה להתנקם. שמעתם על דואג ואחיתופל?
תורתם לא הייתה בהם דופי. יש לנו מושג מזה האנשים האלה. דואג האדומי, אחיתופל, אחיתופל הגילוני. רבותיי, כל מי ששואל שצא את אחיתופל, כאילו שואל בהורים ותומים. גאון מפחיד. מי זה היה דואג האדומי? אביר הרועים. אי אפשר לתאר את התורה שלהם. אי אפשר לתאר בכלל. אבל שניהם קינו בדוד המלך. והם כל היום היו מחפשים איך להפיל את דוד. דוד היה נכנס לבית המדרש, והם היו בכוונה צועקים בבית המדרש. תגיד, דואג, אחיתופל, מה אתה אומר? מי שבא על אשת איש, מה דינו? לא חייב מיטה. ודוד היה עונה להם, בעל אשת איש חייב מיטה ויש לו חלק לעולם הבא. אחרי שמת, יש לו חלק לעולם הבא. אבל המלבין פני חברו ברבים, אין לו חלק לעולם הבא. הם מחפשים להלבין אותו. המלבין פני חברו ברבים, אין לו חלק לעולם הבא. ותשמעו מה דוד המלך אומר. ואני בחלותם לבושי סק, עיניתי בצום נפשי. הוא אומר לקדוש ברוך הוא, תראה רבונו של עולם, תראה איזה חסיד אני. שהם היו חולים. מי? בואו תקשיבו רבותיי, מה זה נקרא? בואו נשמע שיעור איך נראה מלך. מלך שבטבעו הוא הכי, הוא נולד אכזרי, במזל מאדים, הוא ג'ינג'י. רבותיי, דוד המלך זה בן אדם שלא רואה אף אחד בעיניים. אם הוא היה חס ושלום ברחוב, הוא היה העבריין הכי גדול בעולם. הוא לא פחד לא מהריות ולא מדובים ולא מנמרים ולא מגוליית, הוא לא רואה אף אחד בעיניים. ודוד המלך, תראו מה זה גבר אמיתי, שהשונאים שלו דואג ואחיתופל היו חולים, מה הוא אומר? ואני בחלותם שדואג ואחיתופל, השונאים שלי, היו חולים, ושהם היו חולים הייתי לובש שק. ניסיתם פעם לשים על הגוף שק? תנסו פעם. אתם מכירים את השקים החומים האלה שיש בפנים אורז? אתם יודעים כמה זה מגרד? אחד התיקונים הגדולים של המקובלים זה לשים שק על הגוף. רבותיי, כשאני הייתי ילד, כשאנחנו היינו ילדים, לא היה קונים תחפושות, הפירט האדום, הפירט הירוק, כל מיני חנויות, הענק והגמד, אני יודע מה, הדינוזאור הגדול, אני יודע, חנויות, איזה שמות. כל פורים, החיות שלי דופרות לי פרנזים במכנסיים, תוך שנייה אני קובוי. זהו, תפרו לי פרנזים, שמו לי חולצה פרנזים, הייתי קונה איזה כובע מחר בצר על הראש, יש לי איזה אקדח, שמו פה, אתה קובוי. שנה אחת הגדילו לעשות. זה היה, וואו, פעם אחת עשו לי שודד ים. קנו לי רטייה, שמו לי בעין, קחו לי מטפחת אדומה של אמא שלי, אתה שודד. לא ידעתי איפה הולכת לשדוד אפילו. איזה שודד אני, לא שווה כלום. פעם אחת הגדילו לעשות, עשו לי אינדיאני. לקחו שק של אורז, צבע חום, עשו חור פה, חור בידיים, שמו עליי ושמו לו פרנזים בצדדים, והביאו לי איזה מלא נוצות שמו לי פה, ואתה אינדיאני. יופי, חזק וברוך. רבותיי, על הבגדים. פתאום אני מרגיש, כל הגוף שלי הולכים נמלים. רבותיי, זה שורף. החזקתי מעמד כמה דקות ופשוט אהבתי את זה לכל הרוחות. רבותיי, המקובלים שעושים תיקון הקסק, שמים את זה על הגוף. זה עושה פצעים מרוב שזה מגרד. דוד המלך אומר, אני רוצה לומר לכם שאני לא מכיר אפילו מישהו שעשה את זה בשביל אבא שלו שהיה חולה. דוד המלך אומר שהשונאים שלי, דואג והחיתוף אליו חולים, שמתי על הגוף שלי שק, ועיניתי בצום נפשי. עשיתי צום. אנחנו חושב ששמים את זה באב. שעבאב לא צעים. אתה מצום בשביל הצונה שלך? אולי תצום בשביל שימות, יכול להיות. אני מאמין. אבל מה? דוד המלך אומר, ואני בחלותם לבושי שק, עיניתי בצום נפשי. אתם מבינים על איזה סוג בן אדם מדובר? וואחד פרייר בלשון הרחוב. איך הקדוש ברוך הוא קורא לו? דוד עבדי. מאחר מחמלאות צון הביאו, שיא הפשטות, שיא הענווה, שיא השפלות, שיא הוויתור. אחים שלו בזים לו, אחים שלו צוחקים עליו, אחים שלו קוראים לו ממזר, לא מרשים לו לאכול איתם בשולחן. אבא שלו זורק אותו החוצה. דוד המלך מנודה מכל צורה של מחשבה אפשרית. כל חייו היה מנודה. ופתאום בא שמואל הנביא ומושך אותו למלך. הוא בודק את כל האחים. ואף אחד השמן לא מראה עניין באיש הזה. הקדוש ברוך הוא אומר לו, אלו, מה אתה אליאב? אל תבט אל יופיעו ולגבח קומתו כי מי הסתיעו. וכל הבנים עוברים. בוא'נה, זה לא יכול להיות. אומר לו שמואל לשאול, תגיד לי, לשמואל, לישי, שהיה בן אדם שמת בלי חטא. אומר לו, תגיד לי, אדוני ישי, אתה מו הנערים? זה כל הבנים שלך, זה לא יכול להיות. השם אמר לי שפה מלך.
אומר לו, כן, תראה, יש עוד אחד, אבל אתה יודע, זה ילד חד הורי כזה, זה משהו... הוא ממזר בכלל. מה? זהו, זה מה יש? אמר, כן, תביא אותו. מותה אישי שלא חתם מעולם, אומר לשמואל, תביא לי, אתה בסדר? מה אני אביא אותו? אני אומר לך, זה ילד, ירחם השם. איך שהוא נכנס, אומר רבי דרש, איך שהוא נכנס, רמה קרני על אויביי. איך שהוא נכנס, השמן היה עולה ומבעבע ונשפח על הרצפה. נכנס. והקדוש ברוך הוא אומר לשמואל, קום! משחהו כי זה לי מלך. אומר המדרש, מה זה קום? שמואל הנביא, רבותיי, כבר בגיל 50 ו... דוד ילד בן 13, השם אומר לו, משיחי. משיחי עומד ואתה יושב? קום! מה? משחהו כי זה לי מלך. אתה יודע מה זה לי מלך? הוא המלך שלי. אני גוזר גזרה והוא מבטלה, הוא גוזר ואני מקיים. החיים פושיב להם כדור טניס. מכירים את זה? כאילו, בואי נראה איפה זה בא לנו. זה שכל החיים זרקנו החוצה, פתאום, אתם יודעים מה דוד היה צריך לעשות להם עכשיו? איך שמסתכלים עליו? עונה לכם. דחקתם עליי? בלך. איך אני? פנו וודג'ה כל אחד מכם. הוא ככה אמר, לא גבה ליבי! ולא רבו עיניי, ולא הילכתי בגדלות ובפלאות ממני. אומר לך, כשבחו, אני אומר לך שאפילו בלב לא גבל לי בי כשהאחים ראו שאמרו לי שאני מלך. אתם יודעים איזה בינגו זה? כל החיים צוחקים ומזכים את החוצה 13 שנה, ופתאום באים הוא, אתה המלך. כולם חכים, מתים להיות, אני המלך, אני המלך. פתאום הצוצי כזה שכל הזמן זזים לו, אני המלך. הוא מסיים את המלכות, הוא משך לו את הראש עם שמן, הוא חוזר והולך לחלל עם החליל לצון. כאילו לא קרה כלום. מה? זה דוד. פרייר, תגיד להם משהו שיש לך בפנים. וואלה, צחקת עליי, היה אפס, אליאב, עשית אחת. הנה, הנה. תבוא לאבא שלך, תגיד לו, אישי, אתה אישי בלי חטא, איך חשבת שאני ממזר? שום מילה. הוא חזר לצון ושתק את הפה שלו. למה אתם אומרים? גבר או פרייר? גבר. רבותיי, גבר, אשרי הגבר תיאסרנו יהו מתורת אחד אל עמדנו. תדעו לכם, אשרי אותו אדם שיודע לבלום, שיודע לשתוק, שיודע לא להתנקן, שיודע לוותר, שקוראים לו פרייר. אשרי הפרייר שיגיע לעולם הבא, אתה תראה איזה מדרגות הוא נמצא, ואתה תראה את כל הג'לובים האלה, אתה תראה בדיוק מה שהגמרא אומרת שמה במסכת פסחים. עולם הפוך ראיתי, עליונים למטה, תחתונים למעלה. מי שפה היה חשוב, שמה על הפנים. מי שפה לא נחשב, שמה, וואו, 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 איפה הוא נמצא. אח שלי, אמרו לו, לא, לא, לא העולם ראית, עולם הפוך, עולם מתוקן ראית, זו האמת. שם זה עולם האמת. מה שחושבים פה לפרייר, שם זה נחשב. החיים שלי צריכים לנטוש את הדרך הנלוזה של הרחוב. יש לנו בעיה בסיסית. חוזרים בתשובה, חושבים שחזרה בתשובה זה רק להניח תפילין, לשמור שבת, גדל זקן, פאות ארוכות, אפשר לתפוס איתם גם סוסים מהאורך שלהם. אשריך, וואלה, מעיל ארוך, המעיל אינו מועיל, הכובע אינו קובע. הזקן, אל תסתכל בסקקן, אין מה שיש בו. כל זה טוב. זה עיקר? לעשות מתפל עיקר? זה המטרה? רבותיי, שוכחים את העיקר. מה זה העיקר? בין האדם לחברו. חזרת בתשובה, שינית גישה גם מבני אדם, או שעדיין יש לך מבט מאיים. יש אנשים מסתובבים, אתה מדבר איתם? סלח לי, סלח לי, סלח לי. יש לו ציר הידראולי. אתה פנית אליי. מה אתה, מלאך המוות? מה יש לך אתה? והוא עם זקן, ככה, חזר בתשובה. גם לתייש יש זקן. הוא לא חזר בתשובה בחיים שלו, תדעו לכם, זה לא חזר בתשובה. מי שלא תיקן מידות נשאר פרא אדם עם זקן. פרא אדם עם תפילין. פרא אדם עם אמא הסוכה יפה שהוא בנה. הוא נשאר פרא אדם, הוא לא השתנה. אחים שלי, תבינו, אין תורה כזאת. דרכיה דרכי נועה וכל נתיבותיה שלום. עוד הפעם, דרכיה דרכי נועה וכל... לא רוב, לא 99.9999, 100%, רק שלום. ואם תמצא נקודה שהיא לא שלום, זה לא תורה. ראית אדם שלא יודע לעשות שלום, אין לו תורה, אח שלי. אין לו תורה. מצטער מאוד, זה לא אני קבעתי את הכללים. מי שרוצה להשיג השגות, יש תיבה לתלונות.
אין תורה כזאת, לא הייתה ולא תהיה. רבותיי, תורה שאין איתה שלום, זו לא תורה. ראיתם במעד הר סיני, ראיתם אצל תלמידי רבי עקיבא, ראיתם את בית המקדש היפה ביותר שהיה אי פעם. איזה בית, מי שלא ראה בניין הורדוס, לא ראה בניין יפה מימיו. הוא נשאר קיים. למה? כי היה שם שנאת חינם. כי אף אחד לא יכל להכיל את השני. כי כולם היה להם אחד בתוך הבטן שלו על השני. ולא יודעים לוותר. ולא יודעים לסלוח. ומחכים לנקמה. ואתה יכול לשמוע אנשים אומרים, חכה, אני אתנקם בו. אני באמת לפעמים שואל את עצמי, למה אומר אני אתנקם בו? למה אתה לא אומר, חכה, חכה, אני הולך לאכול חזיר עכשיו. חכה, חכה, אני הולך לדפוק עכשיו צ'יזבורגר, המבורגר עם גבינה. חס ושלום! אח שלי, איפה כתוב לא תיקום ולא תיטור? בספר טלפונים, דפי זהב? זה כתוב באותה תורה שכתוב שאסור לאכול בשר בחלב. ויותר אני אגיד לך, אתה מוכן לאכול צ'יזבורגר? לא, למה לא? זה בשר בחלב. סלח לי, בשר בחלב לאכול, דאורייתא או דרבנן? דרבנן. אין שום איסור מדאורייתא לאכול בשר שלא יתבשל עם חלב. אם אדם לקח המבורגר עכשיו, אני לא אתן לכם רעיונות, כן, שתחשבו שזה חלילה. הרב אמר בשיעור שזה דרבנן. אח שלי, גם יש מדור לדרבנן בגיהנום, אל תדאג, זה בסדר. יש גם בשבילך. לא לבלבל את המוח, אל תגידו שטויות שאני לא אמרתי. אני רק אומר שזה דרבנן וזה דאורייתא, והמרחק ביניהם רב. רבותיי, מי שלקח עכשיו המבורגר מבושל כבר, ושם עליו גבינה צהובה ואוכל, והם לא התבשלו יחד, לאכול בשר עם חלב זה דרבנן. רק אם יתבשל יחד זה איסור דאורייתא. שלוש פעמים נאמר בתורה דורשי גדי בחלב אמור, אחד איסור בישול, אחד איסור הנאה, אחד איסור אכילה. כשיתבשלו ביחד. אבל אם אחד שם המבורגר וגבינה אוכל ביחד, זה איסור דרבנן. ואתה מסתכל עליו, איזה גוי, פה, על הראש שלו. אתה רואה מישהו מתנקם בחבר שלו? הוא לא נקרא אותו! מגיע לו. נקרא אותו, מגיע לו. אבל אתה אומר לו עכשיו לעשות איסור דאורייתא. סבתך, נו, מה, הוא לא יחזיר לו, מה, העולם הפקר? אצלך העולם הפקר, אין אצלך אלוקים, אח שלי. תדעו לכם, רבותיי, אין אלוקים. אמר נבל בליבו, אין אלוהים. דעו לכם, אדם נבל, אין לו אלוקים. אין דבר כזה נקמה. אל נקמות אדוני, אל נקמות אופי, תשאיר את הנקמות בשבילו. אתה צריך לדעת, אסור להתנקם. לא תיקום ולא תיטור את בני עמך, אני השם. אסור דאורייתא. כיצד היא נקמה, אומרים חז"ל, וכיצד היא נטירה, לא תיקום ולא תיטור. לא תיקום? באתי, דפקתי בדלת של השכן ואמרתי לו, יא אח שלי, אפשר לקבל את התוריה? שכן, לא יודעים מה אמרתי. מה זה תוריה, כבוד הרב? אנחנו דור שלא יודעים מה זה תוריה. חרמש, לא, תוריה, אח שלי. פעם היו עובדים עם תוריה. אז לא תוריה, יאללה, נגיד לך משהו אחר. באתי, ביקשתי מהשכן את המברגה שלו. פעם היית אומר לאנשים מברגה? מברג, מה זה מברגה? גם את זה לא הבינו אז. בסדר, הסתהפכנו קצת, לא משנה. אפשר לקבל את המברגה? לא, לא, אני לא, אני מצטער, אני לא נותן כלי עבודה, אח שלי, אני לא... חילה, תבינו את זה. אתה יוצא החוצה? קבצן. מה יש לו? תבין אותו. הוא שמרן, הוא לא רוצה ריב עם אף אחד, הוא אוהב את הכלים שלו במקום, הוא עובד איתם. זה הידיים שלו. בסדר, לא רוצה לתת. אחרי שבוע, הוא נופל ברשת שלך. שלום. אפשר את הג'קסון שלך? מה, אני אביא לך את מייקל ג'קסון שישיר לך באוזן, שיעשה לך אחרי שיעשה אותך. איך אתה לא מתבייש לדפוק לי בדלת בכלל, בזמן, אני לא מבין את האמינה שלך. אני דפקתי לך בדלת ואתה אמרת, ואתה אומר, לא נותן כלי עבודה. למה אני אתן לך כלי עבודה? תגידו לי, בהיגיון הוא צודק? 100%. מה התורה אומרת? עברת עכשיו ברגע הזה על איסור דאורייתא. לא תיקום ולא תיטור את בני עמך. אח שלי, כך, בשמחה. אבל אם הוספת עוד מילה אחת, עברת על איסור, לא תיטור. כך, למה אתה חושב שאני כמוך? כמו כמונה, כמצן. כך, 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 תחנק, אינשאללה, עם זה ביחד. שמתם לב? זה נקרא לא תיטור. אבל אתה איסור, לא תיטור. למה אמרת את זה? שום מילה! כך, בשמחה. עומד לך על הקצה של הראשון. אינשאללה, תחתך באצבע. אבל אתה לא אומר! אח שלי, אתה צדיק. יצאת צדיק. פעם אמרו לי, היה תוכנית בטלוויזיה, יצאת צדיק. אתם יודעים, זה כל כך הצחיק אותי. למה זה הצחיק אותי? זה... אני חושב על זה ואני אומר, בואי נה, זה הולך להיות התוכנית הזאת ממש רלוונטית לעולם הבא. רבותיי, פה זה תפסו אחד, שתיים. שמה זה כולנו, יש עלינו כל היום הרי
עין רואה ואוזן שומעת, יש מצלמה. ואתה הולך להגיע לשמיים ואומר לך, יצאת צדיק? ויש פעמים יגידו לך, יצאת מחרבן. בוא נתראה איך אתה נראה. אתה גנב. הוא בא לבן אדם, אומר לו, עכשיו הוא רואה, איזה בעס, באתי עד פה, לתקן למכונת כביסה, בסוף כולה סתם שטויות, חוט היה בחוץ. מה אני אקח לה? הלך בנוע, גברת, ממש השם ירחם, שהמקום ילך חסרונך, אני ממש, אני אשתדל לעשות לך מחיר, אני מבין את המצב שלה. לא הלך בנוע, ולא שום דבר, משחק אותה כאילו הוא עובד שם, שחיבר את החוט, גברת, שמתי לך סלילים חדשים. והוא לוקח כסף, והוא גנב. היה לי חבר, סיפר לי, אני מדבר איתכם לפני 40 שנה, היה לו מכונית אוטומטית. אז מכוניות אוטומטיות זה היה יקר המציאות. כולם היו עם ידני. כולם מעבירים מילוכים. מי שהיה לו אותו עם מזגן, גם היה נחשב. כולם מסתכלים שחלונות סגורים. חלונות סגורים בקיץ, וואו, זה היה מיליונר. היום אין לו מזגן באוטו. היום פעם היית רואה את כולם, או מזגן חלון, היו חלונות כאלה ככה, הרוח באף עליך בפרצוף, או שאתה היית רואה מעבירים באוטו, פזר חום. אף עליך חום, זה היה נקרא אנשים העשירים, קנו מעברר. מי יש לו מזגן? סתם, מזגנים במכוניות. אז היה איזה חבר אחד, הלך לו, נסע לצפון, והיה לו סיטרואן. סיטרואן, רכב צרפתי. והוא נתקע באמצע הדרך, הוא מרגיש שאוטו לא עובר לו הילוך, נשאר על הילוך ראשון, מסכן, נסע עם חבר שלו כברת דרך על הילוך ראשון, לא זזים. הגיעו לאיזה מושך, אמר לו, אדוני, אתה פה מטפל בגירים אוטומטיים, הגעת למקום הנכון, הגעת ליעד. מה הוא מעלה את האוטו, הליפט, אוי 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 אוי, אחי, הלך גיר. מה הלך גיר, מה אני עושה עכשיו? מה אתה עושה? או שאתה רוצה פה בצפון, אני אטפל לך באוטו, אני אעשה לך מחיר בשבילך, אתה יודע, בגלל שאתם נתקעתם וזה. מי שאומר בשבילך, דלך אוטומטית, זה נהיה פי ארבע. בשבילך, דפק לו מחיר של הכתובה של אמא שלו. זה שמעת מחיר כמעט מת. מה אתה לא רוצה? תגרור אותו, נראה כמה אין לך אגרה וכמה שמה, חבל לך על הזמן, הרבה יותר, תשאיר פה. חבר שלו אומר לו, תשמע אח שלי, לא יודע, לי השם נתן קליטה בעיניים, הבן אדם לא, לא בא לי טוב בעיניים, נראה לי גנב. אומר לו, מה גנב? אתה רואה גיר נעובר. אומר לי, לא יודע. בוא נעשה עוד מקום, מה אכפת לך? אומר לו, אתה יודע מה, תודה רבה, אנחנו נבדוק עוד מקום. הם הולכים לעוד מקום, ושם היה בן אדם ישר דרך. הוא מעלה את האוטו. אמר להם, חבר'ה, שום דבר, הלך פה, הגיר פה, עובד על חשמל, הלך לכם פיוז, החליף לי פיוז. אומר לו, כמה זה? אומר לו, עזוב, עליי. שמעתם את ההבדל? בחינם, באלפים. אומר לו, תראה איזה מזל. אם לא הוא היה מחליף פיוז, היינו הולכים. היה לוקח חמש, שש, בחיש לכתובה של אמא שלו. בואו נשאל אתכם שאלה, אם באמת היה לוקח. הוא היה מרוויח, לא? קודם כל תדעו שמי שלוקח ממון שלא ביושר, חזל כבר לימדו אותנו פסוק שאמר שלמה המלך. קורא דגר ולא ילד, עושה עושר ולא במשפט, בחצי ימיו יעזבנו ואחריתו יהיה נבל. אתם יודעים מה הפירוש? דגר, יש אוף שקוראים לו דגר. הסליחה, הקורא, אוף שקוראים לו קורא, הוא דוגר על ביצים, לא שלו, הוא גנב, זה אוף עבריין. הוא בא, הוא קח ביצים של מישהו אחר, נסה להתקרב, הוא קורא אותך. הוא עוד לך אחד, תיאש, אומר, בואי נה, לפני שגם האבא וגם הבן ימותו, עדיף שהבן יגדל אצלו. הוא דוגר על הביצים, קורא דגר, ולא ילד, הוא לא ילד, זה לא ביצים שלו, הוא שקרן. אומר שלמה, אומר, דע לך, אותו דבר בדיוק זה עושה עושר ולא במשפט. הוא לוקח כסף של מישהו אחר, והוא אומר, זה שלי, זה לא שלו. בחצי ימיו יעזבנו, ואחריתו יהיה נבל. אתם יודעים מה זה? מה זה בחצי ימיו יעזבנו? שתי פירושים. פירוש אחד, בחצי ימיו יעזבנו, בחצי ימיו, אם יהיה לו מזל, הכסף יעזוב אותו. הוא יפסיד את מה שהרוויח. ויש פירוש אחר, בחצי ימיו יעזבנו, ישאירו את הכסף פה ואותו יקחו מהכסף. זה הרבה יותר גרוע. למה אתה נוגע בממון שלו שלך? למה? למה לגנוב? למה לשקר? למה לעשוק? למה לא לעשוק שכר שכיר? למה? למה? למה יש אנשים שיש להם כסף בכיס לשלם למישהו את ההלוואה שהם חייבים לו, והוא משאיר אותה בכיס עד שזה יתחמם ויצא מזה אפרוחים? תן לו את הכסף, הוא אצלך. לא, תבוא מחר. שטבע כזה. תבוא שם. הרי בסוף אתה צריך להוציא את זה החוצה. למה אתה עושה את זה? אתה צריך לרדוף אחריו. רבותי, אני אומר לכם, מי שיש לו טיפת יראת שמיים, כשהוא חייב כסף למישהו, הוא צריך לו לישון בלילה. זה שחייב. לא זה שילבע לך כסף, צריך לו לישון. אם אתה ירא שמיים,
אתה לא תישן בלילה. אתה לא תישן בלילה. חזל לימדו אותנו. חזל לימדו אותנו שמי שמחזיר כסף, אז הוא צדיק. ומי שלא מחזיר, לווה רשע ולא ישלם, בצדיק חונן ונותן. כך אומר הפסוק. רשע לא משלם. גם אם הוא משלם יותר מאוחר, זה נקרא לא משלם. זמן. קבעת הזמן, שלם. לא יכול בזמן. תרים טלפון, תסביר את המצב. מה אתה נעלם? אבותיי צריכים להיות אנשים בעלי דרך ארץ. בעלי מילה. מילה שלו הין, שלו הין, ולאו שלו לאו. אמרת מילה שזה יהיה אמת. מה זה? מה כאן, מה קורה רבותיי? מה קורה איתנו? ראינו כסף, איבדנו את הצפון שלנו? מה זהו? אין אלוקים, זהו. טיפת כסף כבר לא רואים את הקדוש ברוך הוא. מישהו זרק לך מילה כבר אין אלוקים? יש הלכות גם אחרי שהשני זרק לך מילה, התורה עדיין נשארה אח שלי. התורה עדיין קיימת. והתורה דיברה גם על המצבים הללו. שמישהו עשה לך ומישהו פגע לך. גם שם יש הלכות. שאלת את הרב אם הוא טעה לך לעשות. אז רב אכפת לי מה הרב אומר. אתה לא אכפת לך מה התורה אומרת. אז אתה עבריין, אתה לא בן תורה ואתה לא עבד השם ואתה לא דתי בכלל. רבותיי, אין חצי חצי. אתה צריך לדעת שזה קו אחד עד הסוף. אתה מוכן לוותר על הכל, על הכל. הרי אני מוכן וסולח, הכל אני מוכן לוותר. למענך, ריבונו של עולם, אתה תבוא בראש השנה, אתה תבוא ביום כיפור, ואתה תבקש בקשות, על סמך מה? על סמך מה? שמעת בכל יום הקדוש ברוך הוא? אתה איתי? אתה באמת מקשיב למה שהתורה אומרת, או שאתה מקשיב למה שאתה רוצה להקשיב, ומה שאתה לא רוצה להקשיב, אתה שם את זה בצד. זו שאלה גדולה. איך תבוא להגיד בראש השנה, ביום כיפור חתנו? מה חתנו לפניך? במה ההמשך? ונמשיך לחתוא. אני רק אומר שחטאתי, אני לא מבטיח כלום. אז מה עשינו? הרי לחזור בתשובה פירושו של דבר שלוש עיקרים. חרטה, ולא חרטה. חרטה, להתחרט באמת. וידוי. ולקבל על עצמנו לעתיד לא לחזור על אותה טעות. אבל אם חסר אחת מן הכללים, רבותיי, זה לא תשובה. אז מה אנחנו עושים? מי אנחנו, כאילו, על מי אנחנו חושבים שאנחנו עובדים? אחים יקרים, אנחנו נמצאים בימים לא פשוטים, לא לפרט ולא לכלל. הנביא ביום בהפטרה קראנו, הנביא צועק, על מתו קורעות תוסיפו שרה קורוש לחולי וכל לבב דווי. הנביא צועק, ארכם שרופות אש, ארצכם שממה, זרים אוכלים אותה. אנחנו רואים את זה מול העיניים שלנו, ממש אחד על אחד. ארנו שרופות אש. תסתכלו מה שנעשה. תראו מה קורה במדינה, תראו איך הממשלה נראית. תראו איך נראה בית המשפט העליון. תראו מה זה משפטים בל ידעו. תראו באיזה מצב מחריד אנחנו נמצאים. תראו איך דואגים לערבים, לסונאים שלנו, לתת להם 54 מיליארד, ומקצצים בכסף של האברכים ושל התינוקות שלנו. תסתכלו איפה אנחנו מונחים. רק את זה תדפקו את הראש ברצפה ותדפקו באיזה מצב אנחנו מונחים. מה, אין, לא נצבונן, לא נגיד, בואי נע. הלא זו השם חתנו לו, מה ליברמן בא לבד? מי הביא אותו? מי הביא את נבוכדנצר? מי הביא את נבוזרדן? את כל הרוצחים האלה? מי הביא עלינו את כל הצרות? הלא זו השם חתנו לו. אנחנו הבאנו במעצים שלנו את הקדוש ברוך הוא להביא אותם עלינו, כי מעמיד עליהם איך קשה כאמנת שעשו תשובה. מה יהיה? לא ננסה לתקן את הדרך הנלוזה הזאת של בן אדם לחברו שזה בעוכרנו? ואותי זה בעוכרנו. ובגלל זה מפריעים לתורה. למה? כי הקדוש ברוך הוא אומר, מה, התורה שלכם לא שווה כלום, אתם רבים כל היום, אני לא צריך את התורה שלכם. אז יבוא ליברמן ויפריע לכם גם ללמוד תורה. ואתה לא מבין למה. ואתה לא מבין למה. כי חסר לך בבן אדם לחברו. חסר לך באהבת ישראל. וכשאין אהבת ישראל, אמר רבנו הארי, לפני שאתה מתפלל תגיד, רבנו הארי הקדוש, שבוע שעבר הייתה פטירתו של הענק הזה. מה אמר רבנו הארי? לפני שאתה מתפלל תגיד, הריני אוהב כל אחד ואחד מבני ישראל. בשביל מה? בלי זה אין תפילה. בלי זה אין תפילה. לפני הכל, לפני התפילה, לפני הלימוד, קודם כל אהבת ישראל. אין אהבת ישראל, הכל הביתה. על ידי שיש אהבת ישראל, אתה לא כיוונת בתפילה? חבר שלך כיוון בתפילה. רבותיי, יש תפילה שלמה, אומר רבנו הארי. למה? אף אחד מאיתנו, בעוונות הרבים, לא מקבלנו כל התפילה. אז זה כיוון באבות. והשני כיוון
בחיי האמיתים, והשלישי כיוון באל הקדוש, והרביעי כיוון באתה חונן. לקח הקדוש ברוך הוא בגלל האהבה שלנו, כולנו כאילו אנחנו אחד, כולנו כאחד באור פניך, והרכיב מהתפילה הזאת תפילה אחת שלמה. לקח את הכוונה של זה באבות, הכוונה של השני בחיי האמיתים, השלישי באתה קדוש, עשה תפילה אחת, ויאללה, כולם יצאו ידי חובה. אבל אם כל אחד שונא את השני, אז אין קשר בין אחד לשני. כותב המהרש"א, כותב המהרש"א, שעל ידי שיש צדיק בדור שמתפלל, הצדיק הזה, רבותיי, מאגד את התפילות של כולם. כשהוא מתפלל, מאגד את התפילות של כולם, ועל ידו ניצולים גם האנשים הכי פשוטים. אומר המהרש"א, אבל כל זה דווקא מתי? כשכולם אחד אוהב את השני, אבל אם יש ביניהם פירוד, אין כוח, אין כוח לצדיק לחבר אותם, כי הם מפורדים. אומר על זה, אומר על זה רבי, התולדות יוסף, רבי יעקב יוסף מפולנאה, תלמידו הגדול של הבעל שם טוב הקדוש. אומר על זה, תבין מה הפשט, יחה ישבה בדד העיר הבתי עם. אתם יודעים למה לא התקבלו התפילות שלה? למה ישבה? בגלל שבדד, בגלל שכל אחד לבד. אז בגלל זה התפילות לא מתקבלים. בגלל זה הצדיק לא יכול להיות התפילות של כולם. ריב, מצה ומריבה. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, אחים יקרים, אנחנו רוצים לבנות את הבית, אנחנו צריכים להיות מאוחדים. האחדות שלנו צריכה להיות כזו שאכפת לי מכל יהודי גם כן. זה גם אחדות. למה הוא לא מכיר את הקדוש ברוך הוא? גברת שם למעלה, למה חברה שלי לא מכירה את הקדוש ברוך הוא? מסכנה אחותי, דודה שלי, למה החברה שלי בעבודה לא מכירה את השם ולא יודעת מה זה טהרת משפחה? נולדים לילדים בני נידה, היא ובעלה חייבים כרת. איך אני יכולה לישון בלילה? אם יש לי אהבת ישראל, איך אני יכולה לישון בלילה ואני לא עושה כלום? יש לי להביא לה ספרים, יש לי להביא אותה לשיעורים, יש דיסקים. רבותיי, הנה היום בסייעתא דשמיא, אנחנו גם כן, יש לנו את בניין בית המקדש, אז יש לנו משני צדדים לבנות את הבית גם כן. אתה רוצה לבנות את הבית של השם? אנחנו עכשיו, רבותיי, רוצים לבנות את בית המקדש, ובית המקדש בונים אותו על ידי אהבת ישראל. כל יהודי ויהודי שמתחבר עם חברו, זה עוד לבנה מחוברת ועוד לבנה מחוברת. רבותיי, אנחנו רוצים להרבות בתורה ובאהבת ישראל ובבניין הבית. יש לנו גם כן, אנחנו, מי שיודע, מכיר את הארגון שלנו, את קרבנו. אתם יודעים, רבותיי, 30 שנה, במשתבח שמו לעד, שהשם ייתן חיים וייתן בריאות, 30 שנה שאני רץ. רץ. עוזב את החיים שלי, את הבית שלי, את הילדים שלי, ומתרוצץ. ואני לא הייתי אחד כזה שבאמת פתאום ביום אחד צמח ונהיה. לא, אני התחלתי מכלום. אני הלכתי, דפקתי דלתות, כמו שאני מספר לכם תמיד, ואני לאט לאט גידלתי בסייעתא דשמיא, שהוא גדל ביהוד, וזה עבר לאור יהודה, וזה עבר לראש העין, וזה עבר לפתח תקווה. וברוך השם, בן פורת יוסף, כולם נקבצו באולך, ודיסקים, ושיעורים, וספרים, השתבח שמו, והישיבה שלנו, ברוך השם, ואברכים, ברוך השם. רבותיי, אנחנו במשך שנים, 30 שנה, אני הייתי נע ונד. אני עד היום נמצא באיזה שהם קרוונים שהם לא מוסברים בכלל. ואני אומר תודה לקדוש ברוך הוא על כל שעל שיש לי, שברוך השם יש לי הבחן להיות. אבל כולם מבינים שזה לא זה. ורבותיי, אנחנו הולכים לקראת, כמו שאתם יודעים, לקראת הבנייה של הבניין. אני שואל את עצמי, ונשאו איתך במסע העם, ברוך אשר הקים את דברי התורה. אני שואל את עצמי, רבותיי, למה שלא לכל יהודי יהיה חלק בבית הזה? חלק בבניין של הישיבה הזאת, להיות שותף של ממש, לקחת חמה, מטר בבניין. רבותיי, אני אומר, יש אנשים שאני רואה אותם בשיעורים, אתה רואה אותם, אתה פוגש אותם, אתה נמצא איתם, אתה עוזר להם, אתה יושב איתם. ולפעמים, רבותיי, אנשים שבשנייה אחת מתקשרים לישיבה, אתה לא מכיר אותו, אתה לא יודע אותו, ואומר לך, אני רוצה לקחת מטר. אתה אומר, בואי נה, אנשים שלא יודעים, בחיים לא דיברתי, אז פעם ראשונה הוא לוקח מטר. ואחרים אתה מדבר איתם, הם בכלל איפה? למה? שלא יהיה לך חלק. הלו, זה עולם הבא. זה שלך, זה יישאר לנצח שלך, זה מניה הכי גדולה. נצח נצחים, אותו מטר, אותו עמה שלך, אותו תורה שתהיה שם, אותו לימוד במשך שנים. הכל שלך לדורי דורות, אין מניה כזאת. שילמת, נגמר, זה שלך. למה לא תהיה שותף? אני מבקש, רבותיי, שלפחות הלילה הזה, שאנחנו מתפללים על בית המקדש, בואו נבנה את בית השם. השם יראה שאנחנו בונים את הבית הזה. יגיד, בואי נה, תראה את הבנים שלי. הם מוכנים לתרום.
הוא לא אומר שאני פרייר. הוא מוכן לתרום, הוא מוכן לתת, הוא מוכן לקבל כתב. כתב שותפות ממש, אני חותם איתך, חותמת, שכתוב במכתב הזה שאתה שותף לכל הפעילות של הישיבה, ואני כתבתי פה והתחייבתי, שאתה לא שותף רק מה שיש בבניין, כל השיעורים שאני עושה כל השנה, שזה בשבתות, שזה לא בישיבה, שזה באור יהודה, שזה לא בישיבה, שזה ביהוד, שזה לא בישיבה, שיעורים, רבותיי, אם אתם מסתכלים עליי, אתם יכולים להבין שאני לא אחד שהולך לעצור, ברוך השם, בעזרת השם, שהשם ייתן כוח, אני 30 שנה ביהוד, היה לי 700 אלף סיבות לעזוב שם. וכולם באו אליי, אמרו לי, תעזוב הרב, כבר כמעט לא באים אנשים, היה תקופה שבאו 10 אנשים, היום ברוך השם זה הולך ועולה. אני לא ויתרתי, אמרתי להם, אין מצב, אני איפה שהתחלתי פה ביהוד, אני לא עוצר. כתב שותפות שאתה שותף בכל הפעילות, כולל הכל. אז תבינו מה זה שווה, אין לזה לא ערך ולא מחיר. לכן רבותיי, בסכום פעוט בכל חודש, שאתה לא מרגיש אותו אפילו, אבל בעולם הבא אתה תרגיש אותו עדי כתב, אתה יכול להיות שותף גדול. אני היום פונה לכל אחד מפה. כך חצי מטר, כך מטר, כך שתי מטר, לפי היכולת שלך. גם אתה יכול, אתה יכול להביא גם את אחיך, תביא אותו. תדאגו רבותיי, אנחנו צריכים לגייס 3,000 מטר, תחשבו על זה. זה, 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 זה לא מספר מבוטל. אבל, האמינו לי, הגמרא אומרת, אין ציבור עני. זה מטר, זה מטר, זה מטר, זה מטר, פתאום אתה רואה, השתבח שמולד. שיעת הדשמיה, אתם תעשו את שלכם ואני עושה את שלי. זה, רבותיי, כל אחד יהיה שותף. אני רוצה רק לדעת. את אותם גיבורים שעכשיו מרים יד אומרים לי, הרב, אני רוצה להיות שותף בבניין. אני רוצה לקחת חצי מטר, מטר, אני רוצה להיות שותף בבניין הזה. אני רוצה לראות את אותם אנשים שבאמת יהיו שותפים בדבר הגדול הזה. זה דבר ראשון. דבר שני, יש לנו גם את הספרים, רבותיי, שהם חייבים לבוא יותר, יותר ויותר לידי ביטוי, הספרים של הרחק כמוך. והיום הזה, רבותיי, זה היום. זה הזמן. בתוך תשעה באב. מותר לקרוא בזה בתשעה באב, לקרוא על בן אדם לחברו. רבותיי, זה הזמן לקחת את הספרים הללו ולצאת איתם בכל כוח לחברים, למשפחה, לבתי הכנסת, לזכות את האחרים ולקבוע בהם לימוד, זה דבר גדול ועצום. ודבר שלישי, היום הוצבנו לעצמנו גם כן מטרה. רבותיי, אנחנו רוצים לצאת עד, בעזרת השם, עד החגים הבאים עלינו לטובה עד ראש השנה, 10,000 דיסקים נשארו לנו באמתחתנו. 10,000 דיסקים, ואנחנו רוצים לחלק אותם, לצאת איתם החוצה, כדי שהם יגיעו לכל היהודים ולכל היהודיות, שיקשיבו, שיאזינו. אין לכם מושג, אני אומר לכם, אני לא אומר את זה בשביל קמפיין, זה לא קמפיין, זה מציאות. אין לכם מושג כמה אנשים באים אליי הרב, אני חזרתי בתשובה מדיסק. איזה דיסק שמישהו פעם נתן לי, מסר לי, ורבותיי, זה פשוט פילי פלאות. 10,000 דיסקים, סך הכל, בן אדם יכול לקחת, זה ייקח 1,000 דיסקים, זה ייקח 500 דיסקים, ואנחנו מסיימים את ואנחנו מסיימים את הדבר הזה בקלות יתרה. אז אני רוצה לראות באמת, קודם כל רבותיי, באמת שמי לוקח היום בעזרת השם יתברך מטר, שזה 426 שקל, 420 שקל כפול 36 תשלומים, ואח שלי, אתה מקבל כתב שותפות וזה חלק שלך, וכשבניין ייבנה יש לוחית, ועל הלוחית הזה יהיה כתוב, או שאתה רוצה לשמת אבא חס ושלום, נפטרו ההורים, אבא או אמא, סבא או סבתא, לא משנה, מי שלא יהיה ואתה רוצה, או לעילוי נשמת, או להצלחת, או לרפואה, זה יישאר שם לנצח, וזה שלך, ואף אחד לא יכול לקחת ממך את הזכות הזאת. מי רוצה להיות שותף, מרים את היד, בעזרת השם יתברך, יכול להיות הלילה הזה, ככה לשמח את הקדוש ברוך הוא, שאנחנו באמת מרים לשם, הנה ריבונו של עולם. כמה חודשים? 36, 420 כפול 36. פי זוכה? יש! רבותיי, מישהו שרוצה להיות שותף, זכותו גדולה ועצומה. וגם בספרים. מי רוצה לקחת, רבותיי, ספרים? כל ספר סך הכל 50 שקל. מי שלוקח 10 ספרים, 10 ספרים יקבל אותם ב-400 שקל. מי ייקח 10 ספרים ויחלק ויזכה אחרים, דבר גדול ועצום. מי רוצה לקחת ספרים? 1, 2, 5, 10, כמה שתיקח, זכות שלך גדולה ועצומה. דיסקים, גם כן, להיות שותף. זה דברים, רבותיי, שזה מראה באמת על האחדות שלנו שאכפת לנו. אכפת לנו מהאחים שלנו, לא עיקר אני יודע את השם, אני מכיר, מה אכפת לי. אז כל אחד יכול להיות זוכה. מי רוצה להיות שותף? איך?
חצי מטר, הנה יש לנו את מאור השם ישמרו ויחיהו, שלוקח בעזרת השם, אמה, שזה חצי מטר, זה 220 כפול 36, שמיתן לך משאלות לבך לטובה ולברכה, זכות התורה תגן בעדך מעתה ועד עולם, אני מנוע בתשעה באב לברך יותר מדי, אבל ודאי שזכותך גדולה ועצומה. עוד מי? יש עוד מישהו רבותיי רוצה להיות שותף בספרים, בדיסקים, או לקחת לעצמו מטר או חצי מטר, אמה, בבניין, זכותו גדולה ועצומה. יש עוד מישהו? מי לוקח? יש, רבותיי, ספרים, דיסקים, או לקחת חלק בבניין שעתיד להיבנות בעזרת השם יתברך. עוד מישהו? טוב, בעזרת השם יתברך, רבותיי, אני אומר, כל אחד צריך גם כן אם עכשיו היצר רע שיגיע אותך ולא נתן לך את הכוח לעשות את זה, כדאי לך לחשוב עם עצמך בבית, לחשוב, להתבונן ולדעת שזכות כזאת רבותיי אין הרבה. אחרי שהבניין ייבנה, ואנשים כבר יהיה להם כל אחד את האמה שלו, ואתה תעבור ואתה תגיד, איי איי איי, תראה את הבניין הזה, תראה כמה תורה יש פה, יכלתי להיות כאן שותף, אבל חשבתי יותר מדי וזה עבר לי בין האצבעות והפסדתי. מעוות לא יוכל לתקון וחיסרון לא יוכל להימנות. מעוות לא יוכל לתקון זה שביטל קריאת שמה של שחרית וערבית ותפילה, ומחיסרון יוכל לימות שנמנו חבריו לדבר מצווה ולא נמנע עמהם, חיסרון שאי אפשר למנות אותו. יש לך את ההזדמנות להיות שותף. לכן רבותיי, אני בפעם האחרונה פונה, יש עוד מישהו שרוצה לקחת או ספרים או חלק בבניין או דיסקים? מי שרוצה לקחת זכותו גדולה. 500 דיסקים, השם יברך אותך, המנשה שלנו, שיתן לכם הקדוש ברוך הוא כל משאלות לבכם לטובה ולברכה. יש עוד מישהו רבותיי, 500 דיסקים זה 500 שקל, עוד מישהו רוצה לקחת דיסקים, 100 זה 100, 200 זה 200, כל דיסק שקל. זכות גדולה ועצומה. יש עוד מישהו רוצה לקחת? מי זוכה? טוב, בעזרת השם יתברך, אנחנו 100 דיסקים, כמה? 100 דיסקים, שאלות לי בכלל לטובה ולברכה בעזרת השם. עוד מי? יש עוד מישהו רבותיי? לוקח דיסקים או ספרים? טוב, בעזרת השם יתברך, אמרתי מי שרוצה ולא רוצה כנראה להתבלט ולא רוצה לצעוק כשלא ישמעו את זה, יכול לגשת ולקחת. כל יום חמישי רבותיי, השיעור הקבוע, כל אחד ישתדל להגיע, 9:15 מתחילים הלכות למשך 15 שעה, ו9:30 בעזרת השם יתברך, אנחנו מתחילים את הדרשה בעזרת השם יתברך. חזק וברוך.